שלום לכולם, פרשת כי תבוא תשפ"ג. לזכות עם ישראל, שנשכיל לראות ונדע להודות על ארץ ישראל, ארץ זבת חלב ודבש, פסוק שמופיע בפרשה. בהמשך התגשמות נבואות אחרית הימים הטובות, בחסד וברחמים לעם ישראל, תקציר הפרשה. תהליך הבאת ביקורים, מעשרות, השם בחר בנו להיות לו לעם סגולה ועם קדוש. הוא מצוונו לעשות חוקיו, מצוותיו וכו'. לאחר מעבר הירדן כורתים ברית נוספת עם השם, כותבים את התורה על אבנים מסוידות לצד מזבח להשם בהרי ול, שם יעמדו 6 שבטים, ומולם על הר גריזים, הר הברכה, יעמדו 6 שבטים. הלווים נמצאים באמצע בין הערים ומקריאים רשימת ארורים של מי שעוברים על דברי השם, המביע הסכמתו ועונה אמן. אחר כך מקריאים את הברכות שיחולו על השומעים ומקיימים מצוות השם, ולאחר מכן את רשימת הכללות אם לא ישמעו. נבואות אלה התגשמו בעבר ומתגשמות כיום בצורה ברורה. שימו לב, זו ברית זו עם השם נעשית בכניסה לארץ מלבד הברית בחורב במתן תורה. לסיום הפרשה, משה מזכיר לעם את כל הניסים שהיו לנו ב-40 שנה האחרונות במדבר, הכרת תודה וטובה להשם. נקודה למחשבה, הפינה הכלכלית. בפרשתנו יש נבואות רבות, נבואות ברכה ונבואות ההפך. תנסו לחשוב על התגשמות של אחת מהם בימינו. ספוילר, יש הרבה. למשל, והלווית גויים רבים ואתה לא תלווה. ישראל נמצאת ברוך השם במאזן חוב תוצר במצב טוב. ב-2021 הוא היה 72%. הסבר קצר על החוב הלאומי של מדינה מול תוצר נחשב אינדיקטור מרכזי בבדיקת האיתנות הפיננסית ודירוג האשראי של מדינה. לשם השוואה, ארצות הברית ב-2008 הייתה במצב דומה לשלנו, 73%. לאחר 15 שנה, ישראל נשארה עם אותו יחס. לעומתנו, יחס מאזן חוב תוצר של ארצות הברית קפץ ל-134%, זה הרבה פחות טוב עבורם. אז עדיין מדינת ישראל מלווה, אבל היא בצד הטוב של הסקאלה, גם בהשוואה ל-15 הכלכלות החזקות בעולם, מוזמנים להמשיך לרוות נחת מארץ זבת חלב ודבש, ולקרוא נתונים פיננסיים במאמר המצורף בתיאור. מוזמנים לשתף פסוקים עם נבואות חיוביות שאתם רואים שהתגשמו. לימדת תורה דרך ארץ מהפרשה, השקיפה ממעון קודשך. מתנת עניים מהפכת מידת רוגז לרחמנות, כך כותב הכלי יקר בשם מדרש תנחומה. אפשר גם להוסיף את הפסוק מישעיה, ציון במשפט תיפדה ושבע בצדקה. רוצים לפדות ולתקן את ירושלים? תקנו את מערכת המשפט, שובו להשם ושבע שב יה שוב יה, תנו צדקה ועל הדרך תתקנו קצת או הרבה גם את מידת הכעס. זה טוב תמיד, בוודאי לפני השנה החדשה. פסוק מחזק מהפרשה, ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך השם אלוקיך ולביתך, ואיתו 2 טיפים פירושים לשולחן שבת. הראשון, ושמחת בכל הטוב. בעל הטורים כותב על הסמיכות של הפסוק הזה לפסוקי המעשר, ואומר שבשביל המעשר תשמח בכל הטוב, כמו שדרשו, עשר בשביל שתתעשר. אפשר להבין זאת שהמעשר הוא אחת הדרכים עבורנו להכרת התודה שלנו בכל השפע הניתן לנו מהקדוש ברוך הוא, שנזכה. טיפ שני, ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך השם אלוקיך ולביתך. כאן מופיעה הפסקה המפורסמת של אור החיים הקדוש, שציטטתי כבר, ומשמשת עבורי השראה לכל הערוץ טיפים לשולחן שבת, ואלו דבריו. ירמוז במאמר בכל הטוב, ושמחת בכל הטוב, אל התורה, כאומרם ז"ל במסכת ברכות, ואין טוב אלא תורה. זה פסוק ממשלי, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו, שאם היו בני אדם מרגישים במתיקות וערבות אור התורה, היו משתגעים ומתלהטים אחריה, ולא יחשב בעיניהם לא עולם כסף וזהב למאומה, כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם. תשובה לנקודה למחשבה. עוד נבואה מתוך נבואות הברכות שמתגשמות לעינינו בימים האחרונים, ונתנך השם לראש ולא לזנב, וכולי, כי תשמע אל מצוות השם אלוקיך. גם מזכיר את ראש השנה, שנהיה לראש ולא לזנב, שתהיה בעזרת השם שנה טובה לעם ישראל, אבל גם מזכיר את עסקת החץ 3 לגרמניה השבוע,
כן, כן, אותו עם שהיה אחראי להשמיד שליש מאיתנו, לא מוציא מערכת שתגן עליהם אצל מעצמה אחרת, אלא בישראל, כחול לבן. אנחנו נחשבים מעצמה למרות גודלנו הקטן יחסית בשטח ובכמות האוכלוסין, בוודאי ובזכות ברכת השם עלינו. ונכון, יש עוד מה לתקן, אז מה? זה לא מוריד מערך מה שיש, ויש, ברוך השם וברוך שמו, שבת שלום ומבורך.